Shalom Sheila Aleph. Les équivaux. Ça, j'en ai parlé pour Shuva. Équivaux en rabat. Pourquoi en rabat? Rimoul. Lo Balarson. Smola. Lo. Qui a beaucoup basé. מתעקם ימינה יוצא שהר הבית הוא מולנו כל מי שעל הגל של הישיבה הבניין הקודם כבר התאהבתי בבניין הזה מה אני צריך פעם לחזור לשם להתגרש משמר זה יהיה בחיים יש משברים וכן מי שעומד על הגג של הישיבה וצופה בכיוון של התפילה הוא רואה את הר הבית זה בגלל שהרחוב הזה מתעקם ימין אמרנו זה נושא גיאוגרפי עמוק לכן צריך להתפלל לכיוון זה הכי טוב שהשליח ציבור שעמוד פה מול ארון הספרים כדי שיהיה קדימה הוא יכול גם לעמוד מול הקיר הלבן מול שם, בקיר הלבן, יש חסימה לחלון, לא יודע מה זה החסימה. היה משנה האחרונה של מסכת שבת. שאלה ב' האם בהפגנה שכולנו הולכים, כי זה ראש הישיבה ללכת להפגנה, כי זו אהבת עולה לדבר. וכדברה הרב ריבל שהולך לדבר. זה גם אני. האם יש מיליון אנשים, האם לברר ברוך חכם רזי? הרואה 60 ריבו, מברר ברוך חכם רזי. הברכה הזאת יש שלושה תנאים. א', ארץ ישראל. בעשר שישים ריבו. אמנם יש חידשו כ-60 ריבו. לא חייבים לספור אחד אחד. כ-60 ריבו. אבל זה חידוש. או לחכות בשר חווה כ-6 ריבו. זה גם חידוש. צריך 60 ריבו. זה הפשט של השולחן. קושייה. איך אתה יודע ש-60 ריבו? אז הפגנת המיליון. איך אתה יודע שיבואו מיליון? כי התקשורת מדווחים. איך אתה יודע שמדווחים נכון? אולי הם טועים? אולי בכוונה? אתה לא יכול לדעת. אם יש מיליון ולא מיליון. שיש 60 ריבו או לא. אתה לא יכול לדעת. אותה הפגנה בארץ ובחוץ לארץ יש דיווחים שונים. אני זוכר פעם באמריקה הייתה הפגנה נגד מלחמת וייטנאם וזה הפריע לממשלה אז הם דיווחו עם תמונות, צילומים שכמעט לא היה אף אחד. איך עשו את זה? צילמו בשעת פיזור ההפגנה אז כמעט לא היה אף אחד אבל מדען אחד שם למד קצת טריגונומטריה והוכיח על פי אורך הצל זווית הצל שזה צולם אחרי ההפגנה הרס את הכל לא למד למה בשביל זה אתה לומד מתמטיקה שאתה לא רוצה לשאול בשביל להוכיח כמה אנשים נמצאים צילומי אוויר זה נכון, על פי צילומי אוויר, ואיך אתה יודע מה אומר צילומי אוויר, איך אתה יודע, צריך להיות ביקור. דבר שלישי, צריך לראות 60 ריבו בבת אחת, וזה בדיוק שלך. ולכן כתוב, הבן זומא אמר, על הר הבית, משם הוא ראה 60 ריבו. אף על פי
הכללי שיש אמרו, לא. אם אתה רואה הרבה, אתה מצרף כל אלה שמשים טעות. זה חידוש. אם כך, אתה יכול לברך כל יום, ברוך הרבה מרזים. אתה רואה פה שלושה חבר'ה, מביאו, מאה, מצרף כל אלה שמשים טעות. אמנם יש, זה חידוש הדבר הזה. סיכום, לא מברכים ברוך חכם הרזים, כי ספק אם יש 60 ריבו, ובוודאי אתה לא רואה את כולם. אבל המטוס שלך, הוא רואה כל ה-60 ריבו בבת אחת, והוא יכול לדעת שיטות אם יש 60 ריבו. לכן טייסים זה דין אחר. מי שרואה דרך תצלום האוויר של הרחפן, מי שרואה את זה במסך, הוא הדין, רחפן הוא הדין טייס, אבל צריך לדעת לשער היטב, זה לא מלאכה פשוטה. הוא יודע שיש תמיד חילוקים. מה ההבדל בין רחפן לטלוויזיה נגיד? מה? מה ההבדל בין רחפן לאם אני רואה את זה כאילו בחדשות? אתה לא יכול לדעת. אם אני רואה בחדשות, יענו, בסרטון, אני יכול לברך... מעשה באמריקה, תראה, אומרים שהטלוויזיה מצלמת ב-8. אחרי הרגרים, ולמה נלך כדי להיות שם ב-8? יוצאים מפה 7:15, מגיעים לרכבת שער שכם 7:30, מגיעים לשם 7:45, הולכים ברגל 7:45. ומכאן... שואלים הרב אם ראייה דרך מסך נחשבת ראייה. כן, אני לא. ראייה דרך מסך. כן, זה לא ראייה. לא, צריך לראות ממש. כמו את הירח, צריך לראות ממש את הירח, ולא מסך. ורואה, אני יודע, בכנסייה שנהרסה, צריך לראות במו עיניים. הוויכוחים היו משקפיים. הוויכוחים היו... חלון. יש גם אנשים עולים לתורה, שמתם להם, מורידים את המשקפיים. אבל אפשר משקפיים, ראייה משקפיים זה ראייה. אבל פה זה מכשיר אלקטרוני. דרך משקפת, משקפת. אבל פה אתה לא רואה, אלא יש מכשיר אלקטרוני שעושה בישולים, ואחר כך הוא עושה בישול הפוך, ואתה רואה. זה לא נקרא על פי הלכה ראייה. כן. ואם הרב מתכוון ממש 60 ריבו, אז איך הוא תכנן שנחשב את זה במיוחד בדורו? הוא היה, הוא עמד על הר הבית. לא ראה 60 ריבו. על הר הבית לפעמים בחג כתוב, ספרו את הגולגולות. ויש 60 ריבו. וגם 10 על פסח אחד. לכן השיעור של הערב יהיה בצהריים. פרשת קדושים. קדושים תהיה. שאלה. הכיצד? הרי מסילת ישרים. קדושה. זה מדרגה של יחידי יחידי. זהירות זריזות. נקיות. כולנו חיים. רישות. טהרה. חסידות. יחידים. ענבה, יראת חיי, קדושה, יחידי יחידי. אבל בעצם זה גדול. הקיל את כל העדה. ודאי כל העדה, הכל זה כל העדה. לא. שלא תגיד, תגיד, פה זה יחידי. תירוץ. יש נימוק. כי קדוש, אני אשר אלוקיך. אז מה? יש שם שם קדוש, יש עוד פסוק, ויתקדישתם, תיתן קדושים, כי אני השם מקדיש לך, השם מקדיש לך, כן, כל התורה קדושות לא פלאות, קושיה, לא קושיה, שאלה, איך השם מקדיש אותך, בגלל האור האלוקי של הנשמה, בגלל שהנשמה היא אור אלוקי, בגלל שהנשמה היא אור אלוקי ממנו, ולפעמים האור האלוקי הזה בוקע, כמו הקדמת מורה נבוכים, ברק. וגם זה יכול להיות אצל פושעים. פושעים
כתוב, וירח את ריח בוגדיו, ריח בגדיו, ותקרא בגדיו אל הבוגדיו. כמו יקום איש צרורות, וכמו יוסף משיטה, וכמו רבי אלעזר בן דורדיא, שהיו רשעים מרושעים, פתאום, בפרט אחד, עשו תשובה. אבל כמובן רוב האנשים אין להם ברק. יש להם כמו שכתוב בספר התניא, לאט לאט, ברקים קטנים. גם מורה נבוכים מזכיר, ברקים קטנים. ברק המבריק. לכן, השפע הרוחני הוא מוכן. הוא גנוז בנשמה, רק זריר לפרוץ לנשמה, היא מתגלגלת לשם, היא משתוגגת אל השם. המלאכים צועקים, גדול, גדול, גדול. גם הנשמה, היא צועקת, קדוש, קדוש, קדוש. קושיה, אז למה זה לא קורה? אם כל אלוקי קורא לתוך הנשמה, והנשמה מתגלגלת, וצועקת תשובה, כי יש יצר הרע. ויצר הרע חוסם. וליתר דיוק, היצר הרע משקר ומרמה. היצר הרע מרמה אותך ואומר, תעשה עבירות, תהנה, החיים זה ליהנות, זרום, הדת הזאת חונקת האנשים. היצר הרע מרמה. עוד פעם מורה נבוכים, הקבלת חלק שני. חז"ל אומרים שמי שדיבר עם חוה אמנו רכב על גמל. והגמל זה היה גמל ענק. נחש גבוה כמו גמל. נחש גבוה. מה זה, מי רחב, מי גמל, מי זה? מה בא מורה נבוכים? מי שדיבר, זה לא נחש. נחש לא זה לדבר. זה יצר הרע שדיבר. אבל יצר הרע הוא רוכב הנחש. שהוא גדול כמו גמל. מה זה הנחש הזה? אומר הרבה, הדמיון. הרצר הרע רוכב על הדמיון. לולא הדמיון, הוא לא יעשה, ישכנע אותנו. תעשה עבירה, אתה לא רוצה לעשות עבירה. לא, זה נעים, זה טעים. זה הפיתוי. אבל האדם, בתוך היותו נשמה, רק יצר הרע, מפתה אותו. שככה הוא ייהנה. הפוך מהפסיכולוגיה הפרוידיאנית. שהפנים של האדם זה יצר ההנאה והאידיאלי והמוסר שוטפים לו את המוח, הורסים לו את החיים. אז הוא מגיע לדיכאון, לנרוזה, לפסיכוזה, צריך לשחרר אותו לנקיפות מעצמו. לא נכון. אז כשאדם יודע את זה, שיש לו... רואים את זה בחיים שה... איך אני פוגש את זה בעיניים שלי? איך אתה פוגש בעיניים שלך? זה שהתורף עוד דמית היא לא נכונה. התשובה בשאלה, אתה לא פוגש בעיניים שלך. נשמה לא רואים. מי שאומר, אני רואה נשמות, שם בבית חולים פסיכיאטרי. לא רואים נשמה. אז בגלל שלא רואים, זה לא קיים? אתם יודעים? האור דולה, כי יש חשמל בחוטים. אתם רואים את החשמל? לא. אם כן, הוא לא קיים. הוא כן קיים. מי שיש לו איזה ארומטר, רואה שיש חשמל. ולאדם יש ארומטר, ודאי. ילמד תורה, לכן, הנה חינם. אם אדם ידע שיש לו נשמה קדושה וטהורה, והיא זועקת אל השם, זה ייתן לו כוח. להתגבר על יצר הרע. יותר מזה, אומר הרמח"ל בדרך עץ חיים, לא שהוא יתגבר על יצר הרע, ייעלם, יימס
היצר. אבל אתה אומר, שאלה, שהנשמה היא בפנים בפנים, גם היצר הרע הוא בפנים, אז יש נשמה, תורה, ויש יצר הרע, למה הוא בפנים? למה הבפנים הזה יגבור על הבפנים הזה? לא נכון. זה הטעות. לומר עליהם שאדם יצר טוב, יצר רע. הנשמה זה לא יצר רע וזה לא יצר טוב. גם מי שאין לו יצר טוב, יש לו נשמה. מי למשל? ילד עד גיל בר מצווה. זה כתוב. עד גיל בר מצווה, יש לו יצר רע, עושה שטויות נונסטופ. מגיל 13, לומד על המדר מתורה, בא יצר הטוב. קשיא. ככה זה יהיה? הוא חמוד. הבל בשן מוחת. אין לו יצר טוב. יצר הטוב נבנה על ידי לימוד תורה. לאט לאט, נבנה, מגיל 6, אפילו נבנה. דבר מצווה, הוא בנוי. אבל יש לו נשמה. הנשמה יותר חזקה מיצר הטוב, יותר חזקה מן היצר רע. היא מנצחת את הכל. שאלה. שהנשמה היא אור אלוקי. איך היא אור אלוקי? איפה בא אור אלוקי? כל ההוויה היא אור אלוקי. כל ההוויה כולה זה חיות אלוקית. ריבונו של עולם מהווה את הכל. את עם ישראל, את הגוי, את הבהמה, את הצלחת מפלסטיק. כדברי הרמב"ם, בתחילת משנה תורה. ריבונו של עולם ממציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים אינם נמצאים, אלא מי את מיתתי מצהובים אלא דל שלא ממציא כל הנמצאים, כל הנמצאים לא יכולים להימצא. זה לא נגר שעשה שולחן, הלך, השולחן נשאר. זה דומה לחשמל, שכל רגע ורגע הוא מחיה. זה לא גברו, הביא את הנר, הלך. פה כל רגע החשמל זורק. אז ריבונו של עולם, הוא מחיה את כל העמיות, הוא פועל בכל העולמים. ולכן, אפילו כיוון אחר, לא נעשה שאלה זה. כשאדם מכיר מצווה, כיוון שהוא מחובר אל האור אלוקי, הוא מכה גלים אל החור, וממלא את כל העולם, טוב וברכה, יקר את הרב קוק. איך עובדים את השם בשמחה? תשובה, תראה, זה לא למכתב. איזה מזל שמחה. זכר שלמה, אבל לא כלום יהיה אפשר. ישאלו בן אדם, אדם הוא משפט, אתה מוכן לעשות טובה למי? לכל המין האנושי. אם זה לכל המין האנושי, אני עושה. אז אתה עושה מצווה, אתה עושה טובה לכל המין האנושי, אז אתה מלא שמחה. השתכנן. מכוח הנשמה, אפשר להיות קדוש. אבל איך עושים את זה? מה, אני אחליט שאני קדוש? לא. מתקדש. כמו מתעשר. אשר קידשני. כל מצווה, אני קצת מתקדש. עוד, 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 עוד. זה לא שהגעתי למדרגת יראת החטא, ובקפיצה דילוגית אני אנסה קדוש. אלא לאט לאט אני הולך ומתקדש. כל אחד כפי יכולתו. אבל מצב למי יכולתו. קדושים תהיו, פרושים תהיו, פרשים. מן העריות ומן העבירות. העריות זה לא עבירות. זה היצר כמעט הכי חזק שבאדם. וזה מתחיל הקדושה. זה לא קל להיות פרוש. פרוש במעשים, פרוש בדיבורים, פרוש במחשבות, פרוש לסליק את הישראל. רואים על אנשים זיים, נגיד מרבי עקיבא, שברגע אחד הוא החליט,
סוויץ' אחר כבר. זה לא איזה תהליך... רבי עקיבא הביט ברגע אחד עשה סוויץ' אחרי 40 שנות מאמץ שזה לא הלך. הוא ניסה. אז הוא ניסה. אז הוא התאמץ 40 שנה. וגם כשבא לבית המדרש כתוב לא הבין כלום בשיעורים. וגם ישראל קראו לו הטיפש. זה מסור, זה לשון הרע. ובשי שם רע ילבון. ככה קראו לו. זה לא ביום אחד הוא הגיע לבית המדרש, נעשה גדול הדור. לא נכון. הוא התקשה באלף בית. אלא מים שחקו אבנים, אלים שחקו בית. כמו הוא צריך לשחוק אבנים. הוא אומר, 24 שנות מאמץ. מה שנעשה תמיד חכם. לכן מי שפה, מבני עקיבא, נתבקש ללמוד 24 שנים. ואם הוא מהעזרה, זה מחלוקת. 22 או 26. אבל לא נעשה פילוגים בשש סבורים. ואריאל זה מחלוקת. 20 או 28. קיצור, זה מאמצים כבירים. אם כן, מתקדש. חושים טיפוס. משל למדע והרבה. אדם מתחתן. האהבה הולכת ונבנית במשך השם. אבל תחת החופה הוא מת עליה. מת עליה, זה עוד לא אהבה. זה סתם רגש. שהוא יכול להיעלם כאדם מבוקר. אלא לאט לאט נבנית. איך היא נבנית? על ידי שהוא נותן לה. והיא נותנת לה. הוא נותן לה, אז הוא אוהב אותה. זה נבנה לאט. כמה זה לאט? שנה. נקי לביתו שנה. כמו שאחד שאל את החזון איש. כתוב בבית הרבה שיחה עם האישה. אתה רואה שיחה עם האישה. אז הוא אמר, נקי לביתו שנה, שאלת הרבה שיחה עם האישה. הוא אמר, חוץ מהשנה הראשונה. שנה הראשונה, צריך ישחבוס על ידי דיבור, ישחבוס, ישקשחוס על ידי דיבור. ואחד בשיעור אמר, אני כבר נשוי 4 שנים, אמר לו חברו, מתי ישבת כיתה? עוד לא עשה חיבור, זה נבנה לאט. אותו דבר, אבת השם, הרי את מקודשת לי. הקדוש ברוך הוא מקדש אותך. הרי את מקודשת לי בטבעת זו. אפשר לדעת איפה אתה רע? כן, ודאי. אומר ספר התניא. הטבעת זה ניצות. זה מה שכתוב. אשר קידשנו במצוותיו. מקדש אותנו, מקדש אותנו, מקדש אותנו. זה החכיר אצל הלומדים. האם קידוש היא זה חד פעמי, או קידוש היא זה מעשה מתמיד. אחד אמר, זה מעשה מתמיד. באמת? מה זה טוב, מה זה טוב, מה זה טוב, מה זה טוב, מה זה טוב. מעשה מתמיד. הקידושים של הקדוש ברוך הוא, כל הזמן, הרי אתה קודש לי, הרי אתה קודש לי, במצווה זו, במצווה זו, במצווה זו. כן. אנחנו אומרים אבל שכל המדרגות מעל הנקיות זה כבר יחידי יחידים. זה יחידי יחידים. אבל אמרנו בהתחלה, הוא מתקדש. הולך, נוסיף, כל אחד, כפי כוחו. אמרנו, זה לא שהוא מגיע ליראת חטא, פתאום. מה? רק לאט. נוסיף, אשר קידשן במצוותיו. אגב, יש חקירה. האם קדושים תהיו זה מצווה או הבטחה? כמובן, שניהם. זה נפתח, זה מצווה, וזו הבטחה שיצליח. אתה מקדש אותך למטה, השם מקדש אותך למטה. איפה גלוזה ההבטחה הזאת? בנשמה. במיוחד בנשמה. כן? האומר תמיד, להרפיע, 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 כפי כוחו, כפי כוחו. כאילו, אם יש מצווה, מה זה כפי כוחו? אין מציאות אחרת, שלא ידמיין. כל המצוות קדושים, כמו שהבן אמר. כל המצוות זה כפי כוחו.
מעבר. אחד שאל אותי, האבא שלי שוחד אותך, מרוסק לגמרי. מה עם התפילים? אמרתי, אתה תניח לו תפילים כמה שנים. תוך כדי דבר. זה כפי כוחו. יותר מזה הוא לא יכול. אבל זה הוא יכול. לפום שרה אגרה, כפי כוחו. אדם לומד תורה, כפי כוחו. אבל הוא עובד קשה, והוא חייל, והוא אבא, והוא נשוי. כפי כוחו. אבל זה לא עצלנות כפי כוחו. הרבה, זה מסירות עצומה כפי כוחו. כתוב, השתדל להתפלל במניין. אז זה לא, אני משתדל. לא, אני משתדל. תלוי בניבור. אז זה לא, כפי כוחו. לא, כפי כוחו. סוד תאמר לך. נשאר לנו לברר. אבל מה זה קדוש? מה ברור קדוש? אומר המהר"ל, נבדל, נבדל, זה תרגום של היוונית, מטאפיזי, מטא מעל הפיזי, נבדל. אדוני, אתה צריך להיות נבדל, אז אם אני נבדל אני מסכן, אני לא אוכל, אני לא שותה, אני מפסיד את כל העולם. כמו שהקדוש ברוך הוא נבדל, גם אתה נבדל. אני לא הקדוש ברוך הוא. אתה בעולם הזה כדי להיות פה ובכל זאת להיות נבדל. רק לא הסברנו מה זה להיות נבדל. הנזיר פורק את הקודש מביא ספר הזוהר. קדושה מילתא וגמרא. זה מילה של עצמה. אתה לא יכול להגדיר מה זה קדושה. כמו אצל המתמטיקאים יש מושג ראשוני. נקודה. מה זה ישר? שתי נקודות. אבל זה נקודה. מושג ראשוני. אחד, שתיים, שלוש. מה זה אחד? אחד זה אחד. כן, נקודה. מושג ראשוני. אז זה ככה אומר הנשיא. אלא אומר הזוהר, זה כתוב באורות הקודש, בהפתיחה, בדף השער. וזה הקדושה, יש ממית. זאת אומרת, התפשטו, יש התפשטות, שיש דברים קדושים. אבל הרב סיוד אמר לו, יש לו הגדרה מה זה קדושה. קדוש, סנהדרין, צדיקים, סנהדרין. קדוש, לעולם קיים. קדושה זה קיימות. קדושה זה מילוי מציאות. גם באות הקודש גרמת, עמוד שין אחת ושין יוד. השקר הכי מסואב של העולם. זה מי שמתאר את הקדושה כזה חורבן לעומת החול שהוא מילוי. זה השקר הכי מסואב של העולם. הקדושה זה המילוי הכי גדול. תן לי זרום. זה הזרום הכי גדול. הקדושה. זה לא... אני נזכרתי. גוי אחד, רודולף אוטו, גרמני, כפי שהשם מראה, בדור הקודם, בדברי השנה, מהאסכולה האקזיסטנציאליסטית, הוא כתב ספר שנקרא הקודש, בגרמנית, Das Heilige. והוא ספר שאני מגדיר מה זה. מסתבך, שבא. הרב סולובייצ'יק מצטט אותו בספר איש האמונה הבודד. לא יודע מה, מצטט. איש האמונה. הוא מספר, באתי לבית הכנסת של היוד ליום הכיפורים. כולם עם טליתות ירוק ומתפללים. אמרתי, זה הקודש. כי זה מה זה, מה ראית? הוא אמר בגרמנית. זה דבר שונה לחלוטין. Das ganz andere. Ganz, לגמרי, andere, שונה.
הסגן ענה. כלומר, נבדל לגמרי. אבל זה לא הנבדל של המהר"ל. המהר"ל זה נבדל שמתגלה בעולם. ספר אורות, קודש קודשים, הקודש שמתגלה במציאות, שמתגלה בעם ישראל, שמתגלה בהפגנת המיליון, שגם מתגלה בהפגנות ההפוכות, כי מתוך ההפוכות הקדוש יודע להוציא טוב מרע. זה הקודש, קודש הקודשים. אבל רגע, ענווה, יראת חטא, קדושה. לא כתוב שם מזרום, ענווה, אני 0-1. יראת חטא, אני 0-2. אז קדושה זה 0-3, זה 0-10. ביטול היש, אבל ביטול היש כלפי ריבונו של עולם זה שיא היש, זה מילוי היש. כמובן, לא רואים את זה, לאט לאט, אדם מבין. אז זה נכון, אדם נבדל והוא פועל בעולם, שהוא בלתי נבדל. ובכל זאת הוא נשאר נבדל, בכל זאת הוא נשאר קדוש. אבל בלי שהוא חי בעולם חומרי, לפעמים גם עולם טמא, אבל עזוב, טמא. עולם חומרי, נשאר קדוש. שאלה אחרונה. למה? זה כאילו, איך העולם צריך להיות? אז למה הציבור שלנו על הנקיות? כאילו בוא... אני חיילים על הקדושה. בסוף כל מה שהמהר"ל דבר על הפוד ומור שדבר תמיד זה תמיד זה כזה... בוודאי, אבל לא מגיעים לקדושה ותליגה. חוץ מי יוצא דופן... לא מגיעים לנקיות ותליגה, לא? מה? לא מגיעים לנקיות ותליגה. נכון, צריך להתחיל בזהירות. בסדר, אז להגיע לקדושה. מה? ולהגיע לקדושה. בוודאי, שלב אחר שלב. עד לשם החייב, מה? עד לשם החייב, אפשר להגיד שאלה עד סוף הנקיות. עד סוף הנקיות הוא חייב. למה לא עד הקדושה? כי זה אומר מסעד ישרים, לא כל אחד מסוגל לזה. זה מאוד מאוד קשה. אז אם זה מאוד מאוד קשה, למה אומרים לנו? אז הוא אומר, המאוד מאוד קשה, כשאתה ממצא את השלב הקודם, הוא לא כל כך קשה. חשבון אינטגרלי זה מאוד קשה. אבל מי שלמד טוב טוב דיפרנציאלי, זה לא קשה. ודיפרנציאלי זה קשה, אפילו לא מבין את המילים. אבל מי שלמד... אלגברה, טוב, טוב, זה לא קשור. אז זאת אומרת, זה מתחילים בקטן, קטן, ידע. מתחילים ב-X קטן, וגומרים ב-X גדול. מאיפה לקוח המשל הזה? מתחילים ב-X קטן, גומרים ב-X גדול. אתם לא מכירים? לא? זה החולצה שלו. יש לך חולצה כזאת, ואתה שואל שלך, תחזיר את החולצה. טוב. עד כאן היום. Thank you.